לא כל אחד יכול להיכנס בשערי האוניברסיטה. לחלק גדול מהאוכלוסייה בישראל, תואר אקדמי הוא בגדר חלום בלבד. במקרים רבים, מסיבות כלכליות וחברתיות, חלום זה נקטע כבר בתקופת הילדות. אייסף, הקרן הבינלאומית לחינוך, הנה קרן מלגות וארגון חברתי, הפועל למען קידום שוויון הזדמנויות בחינוך וצמצום הפערים בחברה הישראלית באמצעות הגברת הנגישות להשכלה גבוהה. בשנת 1977 נוסדה קרן אייסף על ידי הבנקאי ידיד ישראל אדמון ספרה זיכרונו לברכה, הגברת לילי ספרה רעייתו והגברת נינה ווינר, המכהנת כנשיאת הקרן מיום היווסדה. אוכלוסיית היעד העיקרית ברואה אייסף את המפתח להגשמת חזונה הן הסטודנטים וסטודנטיות המגיעים מן הפריפריה הגיאוגרפית והחברתית של ישראל, הלומדים במוסדות האקדמיים השונים בארץ, החל מתואר ראשון, התואר השני ועד לדוקטורט ופוסט דוקטורט. הסטודנטים החברים בקרן אייסף מקבלים מלגת לימודים מלאה ועוד מעטפת גדולה של תמיכה אישית. מאז נוסדה הקרן נתמכים על ידי כ-600 עד 700 סטודנטים וסטודנטיות בכל שנה. הסטודנטים באייסף תורמים גם הם לחברה על ידי פעילות שבועית בפרויקטים שמפעילה הקרן. מטרת הפרויקטים האלו הינה צמצום פערים בחינוך עבור ילדים ובני נוער מהפריפריה. הסטודנטים מהווים דוגמה אישית ומודל לחיקוי עבור התלמידים הצעירים. הפעילות בפרויקטים מגבשת ומחדדת חשיבותו של ערך הנתינה בעיני הסטודנטים והתלמידים. הסטודנטים החברים בקרן רוכשים כישורים מעשיים ליזום, להפעיל ולהוביל שינוי חברתי. פרויקט מרכז הלמידה בבית דני בשכונת התקווה, שם ניתנת עזרה לימודית לילדים ובני נוער. פרויקט גשר לאוניברסיטה, עידוד תלמידי תיכון להשגת תעודת בגרות אפקטיבית. אני שי מבית ספר תיכון חדש בתל אביב. אייסף בשבילי זה לבוא לבית דני פעמיים בשבוע וללמוד כל מקצוע שאני ושי מחליטים ולהתקדם בו, להשתפר בציונים. אני שי, אני גם כן הייתי תלמיד בפרויקט של אייסף, עכשיו אני בוגר. וכן, אנחנו מדברים על מודעות חברתית, על יוזמה, על מנהיגות, על ערכים. אני מלמד כרגע את שי, אחד מהתלמידים שלי, חונך ארבעה תלמידים במסגרת הפרויקט. אני מנסה לתת להם פוש בלימודים. וכמה עליתי? עליתי בפחות 15 נקודות. פרויקט אייסף מייקרוסופט, לימודי מחשב וליווי אישי של תלמידי תיכון וסטודנטים במכינות קדם אקדמיות. אני חן ששענה, אני לומדת במכינת הבוגרים באוניברסיטה העברית. אני משתתפת בפרויקט של קרן אייסף בשיתוף מייקרוסופט. אני לומדת את כל התוכנות הבסיסיות. אני חושבת שזה יתרום לי הרבה בעתיד. כל סטודנט נוטל חלק בתוכנית עיונית לפיתוח מנהיגות והעצמה אישית. התוכנית העיונית מתקיימת במסגרת יחידות אייסף הפועלות בקמפוסים השונים. התוכנית בנויה מסדרה של מפגשים חודשיים העוסקים בנושאים חברתיים, הכוללת דיונים, סדנאות, הצגות ועוד מגוון פעילויות. הכנס האקדמי, המפגיש את כלל חברי הקרן לדיון בסוגיות חברתיות בוערות, דרך מפגשים עם אנשי אקדמיה ואנשי ציבור בכירים. אומרים שהלב נמצא איפה שהבית, אז אני מניח שבשבילי אייסף זה הבית. אם עד לפני 3 שנים... לא ידעתי כל כך מה זה להתנדב בקהילה, מה זה קצת להעניק. היום בערך 80% מהחיים שלי עוסקים בדברים האלה. אייסף בשבילי הרבה דברים, ודבר אחד אני חושבת שזה נתינה עם המון המון קבלה. זה אחד המקומות שאם אתה לא נמצא שם בתואר שלך, במהלך הלימודים שלך, אז כאילו עשית רק חצי מהאקדמיה. אייסף עזרו לי להגשים רצון, והוא ממשיך להתפתח ולהתקדם ולצעוד, כי הרצון והחזון ישנם. מבחינתי אייסף זה קבוצה של אנשים שמחממת לי את הלב מאוד, ובזכות זה אני רוצה לחמם לאנשים רבים אחרים את הלב גם כן. כך התחייבתי וכך אני אעשה. אייסף!